באפיסת כוחות גופי, יש לי תחושה שעוד דקה ואתעלף, אבל ליבי אינו מקשיב, הוא פועם בכל הכוח מרוב התרגשות. אם יש בי אמונה, כמה זה בכלל לא חשוב, מחר יהיה שונה מן האתמול, לכן אמשיך לצעוד לעולם, גם אם אכשל זה לא מביך אותי בכלל, כל עוד אקום ושוב אנסה. יש לי הרגשה שרק עוד קצת המטרה תופיע מולי, אבל אין לי צורך במפה אל החלום, אצעד אל המקום שבו ימתין לא הגורל שלי. זה מרגש, עולם חדש אי שם באופק לי ממתין.